שמי משה לוי, הכינוי הוא שיקו, ככה מכירים אותי יותר, מילדות. אני בן 51, אבא ל3 ילדים, מנהל ובעלים של המפעל הזה, מפעל מתכת. היום המפעל הזה בעצם מייצר 2 מוצרים עיקריים. מוצר אחד זה מתלה מזגנים, אותו סטנד שעומד בחוץ מעבר לחלון בדרך כלל, ומוצר שני זה המתלה כביסה, שבעצם אני יכול לשלוף את החבלים כלפי חוץ, בלי להתכופף, לקבל כמות כפולה ובלי להתאמץ. אנחנו נמצאים עכשיו ברמלה, במפעל שהוא מעסיק 25 עובדים. תוך העובדים האלה בעצם יש אסירים בשיקום, שזה אתגר בפני עצמו. יש פה עובדים מביטוח לאומי, שזה אתגר אחר לא קטן. שתבין, הכסף עכשיו זה לא האישו פה. הכסף יבוא, לא יבוא, ברוך השם, יש לי מה לאכול. אבל האתגר הזה להשיג פה אנשים שאני יודע שבעצם אם המפעל הזה לא היה, ה-25 עובדים האלה, אני לא יודע מה הם היו עושים. באופן מתמטי, אם לא הם, מישהו אחר היה מובטל. אין פה הרבה אפשרויות. ופה האתגר הגדול. עסק קטן או בינוני? פנה אלינו, הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים.